המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. לזאב חברנו מלאו לו מכבר 90, וסיפור חייו מאפיין דור שלם שצמח בארץ הזאת. בסדנת התיאטרון קצת אחרת, מגלים המשתתפים בעצמם צדדים קצת פחות מוכרים. פסטיבל הפח הכתום התקיים ברמת גן, ובמסגרתו הורים וילדים פעלו בנושא המחזור. ולסיום, נבקר בהצגה של מועדון הנחלת גנים ברמת גן. בני מולר, זכרונו לברכה, וזאב הירשברג היו חברים לאורך שנים רבות. זאב היה זה שהביא את בני לטלוויזיה הקהילתית של גמלאי רמת גן. את הסרט על זאב התחיל בני לעשות לאחר שכבר חלה. לצערי, הוא לא הספיק להשלים את המלאכה. ראיתי זכות לעצמי להשלים אותה. הסרט הזה מוקדש לזכרו. אני בן יחיד. איפה נולדת? אני נולדתי בברלין. הוריי היו, איך שזה נקרא, נישואים מעורבים. אמא הייתה נוצריה, אבא היה יהודי. בבית חגגו את החגים הנוצריים. וקיבלתי גם שיעורי דת מדת היהודית אחרי שעות הלימודים הרגילות, אחרי הצהריים, על ידי הקהילה. אז אני ידעתי גם שיש חנוכה, שיש פסח. אם אני מסתכל אחורנית, אז הבית הזה היום נקרא בית מדלל. אנחנו לא היינו ציונים והיינו רחוקים. היות ואבא היה חייל בחזית בזמן מלחמת העולם הראשונה, הדעה שלו הייתה שגרמניה זה הארץ שלו, ו... הוא שירת בחזית. כשהיטלר עלה לשלטון, אז חשבו שזה גם יגן עליו בפני כל מיני צרות. והשבר הגדול היה אחרי ליל הבדולח. בקטע הזה אני בן 13. אני עמדתי ממול החנות וראיתי איך שנהרסת החנות עם אבנים ועם כל זה. אמא ואבא הלכו לחנות וניסו לסגור את החלונות השבורים באיזושהי צורה. אז בדרך הביתה, שזה לא היה רחוק, הוא גם הותקף ככה, קיבל מכה לפנים. איך אתה מרגיש שאתה רואה דבר כזה? נורא מפחיד, ואתה יודע שבתי כנסת עולים באש, ובית כנסת גם לא היה רחוק, אז אתה רואה את העמוד השן. כן. אז זה היה נורא. ואז כבר ידעו שהיהודי בגרמניה בתקופה הזאת הוא הפקר. אבא ניסה לברוח לבלגיה, תפסו אותו, היה לו מזל, לא הכניס אותו למחנה ריכוז, אלא הוא חזר הביתה. היום שוכחים שהעולם בזמנו נסגר כלפי יהודים. אז האפשרות היחידה בשביל לצאת זה לצאת להכשרה. היינו 60 איש בהכשרה, יום בעיר אחד, לקראת סוף שנת 39, הודיעו לי, תשמע, יש סרטיפיקט, הוא נעול בשגרירות הבריטית בברלין, צא הביתה, תתחיל, תתכונן, תסדר את הדברים, את הניירות, את החפצים, תתכונן לעלייה. בהתחלת שנת 40, כבר יש מספר חודשים מלחמה, שעוד יש אפשרות שיהודי יצא מגרמניה, זה משהו בלתי מובן. זה שאני יצאתי, זה מזל. זאב מגיע עם בני נוער כמו לכפר הנוער שפיה.
שם הוא לומד ועובד. בהמשך הוא מצטרף לקיבוץ חמדיה בעמק הירדן. באותו זמן באירופה משתוללת המלחמה, והיהודים נשלחים לגטאות ולמחנות. לפי שעה, הנאצים לא מגרשים את המשפחות הגרמניות המעורבות. זאב שומר על קשר מכתבים עם הוריו באמצעות הצלב האדום. במכתבים אלה לא ניתן היה לכתוב אלא מילים ספורות. הם היו עוד חיים בלבד. בשנת 1944, זאב מתגייס לבריגדה היהודית, נשלח לאפריקה, ועם תום המלחמה מגיע לאירופה כחייל בצבא הבריטי. חבר מהמחלקה שלי יצא לברלין, נתתי לו את הכתובת שידעתי מההתכתבות צלף אדום, שיגש לאמא אם יהיה לו זמן. הוא באמת מצא את אמא, הביא לי מכתב. על סמך המכתב הזה קיבלתי חופשה שבועיים להיות עם אמא בברלין. אמא הצליחה לקבל מקום עבודה במטבח בצבא האמריקאי אחרי המלחמה. שם הייתה גרמניה אחת שידעה לקרוא מהקפה. והיא קראה לה מהקפה והיא אמרה לה, תשמעי, מישהו מאוד קרוב, עוד מעט יבוא, יבקר אותך. אני הגעתי לפנות בוקר לברלין, ארוסה. היות ואני הגעתי במדים בריטים, עם הסמל מגן דוד על השבול, כשחייל של הבריגדה. וכבתור חייל בארץ כבושה, אני יכולתי להרשות לעצמי לפרוץ את דלת הכניסה, שסך כמובן רעש גדול. השכנים התעוררו, ראו חייל בריטי, סגרו מהר את הדלתות. ונכנסתי לאמא, כמובן שבכינו שנינו. ואני נורא שמחתי למצוא גם את אמא במצב בריאות פחות או יותר בסדר. ואחר כך שמעתי סיפורים. אחד הסיפורים שזאב שמע מאמו הוא סיפור ידוע שאמו נטלה בו חלק ונעשה עליו סרט קולנוע. הסרט מתאר כיצד ב-1943 אספו הנאצים את החלק היהודי במשפחות המעורבות וריכזו אותם במטה הגסטאפו כדי לשלוח אותם למחנות ההשמדה. החלק הנוצרי של אותה משפחה התאספו לפני הגסטאפו ועשו, קיימו את ההפגנה של מספר ימים. זה לא רק סרט, אלא בשבילי הסרט הזה מעורר המון דברים. ההפגנה הזאת הייתה להצלחה. הגרמנים לא הלכו בכוח נגד המפגינים, הסיבות הן לא ידועות, אבל התוצאה היא שהיהודים שישבו ברוזנשטראסה בגסטאפו שוחררו, וביניהם גם אבא שלי. אחרי שהוא השתחרר, כמובן הוא לא ישב בבית, היה מוכרח לעבוד בעבודה מאוד מאוד קשה. וכתוצאה מהעבודה הזאת, הוא לקראת סוף 43 הלך לעולמו, תודה לאל, בבית חולים. אני פשוט היום מקנה במשפחות האם שתפסו, לקחו את היטלר ברצינות. כל מה שהיטלר ביצע הוא כתב בספר מיין קאמפף. אילו היו קוראים את הספר בעיון, היו יודעים בדיוק לקראת מה הוא הולך. אמא התגיירה אחרי גמר המלחמה, ואני חושב שהיא מצאה לנכון פשוט אחרי שאבא כבר איננו, לקשור את גורלה עם גורל העם היהודי. שרלוטה, אמו של זאב, המשיכה אחרי המלחמה להתגורר בברלין, ונהגה לבוא ארצה מדי חורף, לבקר את המשפחה שזאב הקים. אחרי המלחמה, הבריטים פירקו את הבריגדה היהודית. זאב התנדב להישאר באירופה והשתתף בארגון מבצע הבריחה, שבו הועלו ניצולי השואה במחתרת לארץ ישראל. זאב חזר ארצה, התגייס לצהל
והשתתף בקרבות מלחמת העצמאות. עשיתי ליווי שיירות גשר בית השיטה, שירתתי בגולני עד כיבוש אלת, ואחרי כן בסופו של דבר עברתי לחיל אוויר ויצאתי לפנסיה בשנת 71 בדרגת רב סרן. ניסיתי, הקמתי משפחה שיש לי שני בנים, שישה נכדים, וזהו, פנסיונר מאושר. הסדנה הזאת היא לא רק לאנשים שרוצים ללמוד תיאטרון, מה שקורה למי שבא לסדנה. הוא מכיר פתאום מטווח, מרווח של רגשות שלא מוכר לו. הוא לא, מעולם השתמש בהם. מה אני הולך לעשות היום? לא יודע. אתה יוצא קודם כל מהבית, אחרי שאתה שורץ כבר חודש וחצי בספה. אני אומרת לאנשים, פה זה חממה. אל תתחילו לחשוב, זה בסדר, זה מקובל, האם אני נראה אידיוטי, לא משנה מה אתה נראה. אנחנו קבוצה מאוד רצינית. אוקיי, אנחנו עוסקים בדברים מאוד עמוקים של ההוויה האנושית. הוויה האקזיסטנציאלית. אנחנו פה מתקנים את העולם, ואתה מדבר על הומור. יש הרבה הומור, יש הרבה הומור. ארז הוא מאוד אוהב להצחיק, הוא תמיד הולך לכיוון של תפקידים מצחיקים. זה לא יעזור, גם אם שולה תדבר על איזה טרגדיה, לא יודעת במה, הוא ייקח את זה לאיזה מקום מצחיק. ואני רוצה שהוא יעשה לפעמים תפקידים כבדים, כאילו... וואלה, שיהיה רציני, זה לא הולך, פשוט לא עובד. זה עושה מאוד שיתוף וצחוקים, וצחוק מקרב. וזה מפרק את כל המתח שהעולם שלנו מייצר ושאני מושפעת ממנו לא טוב. אבא יצא לעבודה, יצא אבא. כל החיים הרי רציניים, והעבודה רצינית, והלחץ היומיומי, פה זה המקום להתפרע. אנשים שבאים אליי אומרים, אבל אני חסר ביטחון ואני ביישן, אני אומרת, זה בשבילך, תבוא. דיאט קולה! נועם, להביא לך מוזה? אני באתי מתוך זה שיש לי כל מיני קשיים בתקשורת עם אנשים. ורציתי משהו שיעזור לי להיפתח ושאני אוכל לעבוד יותר לתקשר ולדבר ולהיות משוחררת. גברת, בשביל כל הסלים שהבאת את צריכה לשלם 20 כרטיסים. בבקשה. אוטובוס עולה, גברת עם סלים, ומה? חוטי להביא, אבו סולים שאני רוצה את כל הקניות שאני צריכה את האוכל לכל המשפחה. עד שאני פה, אני ממש במצב אחר לגמרי. כשאני רואה את נועם איך היא התפתחה מהרגע שהתחלנו לפני יותר משנה, פשוט אני מרגישה הלב שלי ככה מתרחב. מתרחב. היא עשתה צעדים עצומים כאן בסדנה. יש אנשים שאני יודעת שאני צריכה לעבוד איתם בעדינות, בפינצטה, לא לפגוע, לא, לאט לאט. יש אנשים שאני צריכה לטלטל אותם. אפילו, לפעמים אני מעליבה אותם לפעמים, כי אני רואה שרק זה יוציא אותם מתוך הכיפאון שלהם. ואני אומרת, הכל מותר. אל תשפוט. אני מרגיש סקסי! אתה מרגיש סקסי? אני מרגיש סקסי! יש לך קבוצה מגוננת, שאתה מבין שהקבוצה הזאת היא באה רק לחבק אותך. זה כמו הרגש כזה, כל אחד מוציא מעצמו... כל מיני דברים מהנבחי נפשו. ואתכם! אתה מפסיק! קומקומה! נו, כמה? 18, 64.
אוף! עלית לך! נמאס לי! לא טוב בזה, לא טוב בזה. אני אף פעם לא אהיה צוללן. טוב, מה אתה כזה בכייה? אני רוצה להיות צוללן. הסדנה נותנת לי קודם כל הרבה ביטחון עצמי. זה גם עוזר לי לעבודת הוראה שלי בבית ספר. אני נכנס לכיתה ואני מאשיר את השיעורים שלי בצורה מאוד מאוד חיה. לא אכפת לי אפילו באיזשהו שלב פתאום לשיר בכיתה. רק כדי לעשות את זה כמה שיותר חי. אנחנו צריכים לפתור עכשיו תעלומת רצח. ברחוב בוגרשוב, פינת אבן גבירול. כן, כן. את מי רצחו? לא יודע, היה חושך, לא ראו כלום. חושך לא ראו כלום. אין לך זמן לחשוב ולתכנן ולשים מסכות ולחשוב זה. אתה צריך להיות. פשוט להיות. רימון הלם, חושך, הפגנה של אתיופים. ואין לה כסף. ובוגרשוב. ארלוזרוב! ארלוזרוב! רצח ארלוזרוב, כל הכבוד. את מעולה! את דוגמנית העולם! דוגמנית השנה! המאה! כן, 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 יש לנו את זה! מה? נשרף? נשרף לך הכל? מה? נשרף לך? אני מרגישה שפה אני, כמו שאני, בלי שום, שום מסכות. כשאנחנו הגענו לפה, הוצאנו את השחקן שבאנו. אני מתאהב אבוקדו! יופי. אני לא אוהב אבוקדו, מי שלא נרחל לידי אבוקדו, אני נותן לו בינג. כשאני שומע את המילה אבוקדו, אני מקיאה. ואחד הדברים שאני נורא חשוב לי להוציא עם אנשים, זה לדעת להתמודד עם הכעס שלהם. אנשים לא יודעים לכעוס. אז אני אומרת, פח זבל, אתה מרוקן כל יום? אם לא תרוקן אותו, מה יקרה? אשפת תסריח. גם זה שלמדתי פסיכולוגיה ופילוסופיה באוניברסיטה, אתה נתן לי המון כלים. אתה צובר שוב חוויות רגשיות שאני שם אותן במגירות. אני תמיד יכולה להשתמש בהן אחר כך. אתה היה בפסטיבל אקו, שיחקתי שם בהצגה של מונדי, ובין היתר הייתי צריכה לשחק דוגמנית סאדו-מזוכיסטית. והייתי צריכה להיכנס לבמה עם נרבים לא נורמליים. מאיפה מביאים את הנרבים האלה? אז אתה מסתובב מאחורי הקלעים, ואם אני מתחילה להכיל את עצמי, כל מיני, בזיכרון המיידי, כל מיני רגעים שלי מהזוגיות שלי, או מפירוק הזוגיות שלי, ולקחת ולטחון את זה מחדש. עליתי לבמה, כמעט פוצצתי את הבמה מרוב עצבים. בהיבט הדתי, אז עשיתי עם הבת שלי הצעירה, שהיא גם דוסית, והיא זמרת ונגנית מאוד מוכשרת, בנינו ממש ערב של סטנדאפ קומדי, משהו שלחלוטין נלקח מתוך החוויות שלי. כשהבת הראשונה שלי חזרה בתשובה, אז איכשהו זרמתי איתה, היא גם תמיד הרגילה אותי לשינויים, כל שני וחמישי. היום טבעונית, מחר בית ספר פתוח, אחרי יומיים סיני, אחרי חודשיים הודו. וזה באופן טבעי הוביל להודו לשם כתוב. כשהבת השנייה חזרה בתשובה, אמרתי רגע, הרגשתי שהוא רודף אותי אישית. ואני זוכרת שהייתה תקופה די ארוכה, שהייתי הולכת ברחוב, הייתי סונט כל בן אדם שלובש טריימל, קפוטה. אין טלוויזיה, אין רדיו, אין מחשב, אין טלפון. אבל יש מפה לבנה. אז מה הנושא שלו? ולאט לאט מצאתי את עצמי מתגמשת. היום הם למדו לקבל אותי. זאת אומרת שזה דרך מאוד יפה, אנחנו צוחקים על כל מיני רגעים כאלה שיש פתאום איזה סוג של אי-הבנות. אני תמיד מנסה לראות, וזה מה שנותן לי לשרוד בחיים, לחפש את הנקודה הקומית שבחיים. כי אחד המשפטים שלא אני המצאתי זה שמה זה קומדיה? טרגדיה פלוס זמן. אתה מסתכל על אותו אירוע בדיעבד, אתה יכול לקחת את המקום הכי טרגי, וזה הופך להיות קומדיה לא נורמלית. אני חושב שצריך לחקוק חוק במדינה, כתוב, כתוב איזה אינטיביזציה, שכל אדם חייב להשתתף במהלך חייו, מתישהו, לפני שהוא מחזיר את נשמתו לבורא, שסדנת כלשהי של משחק. אז לך תתקרא ליברל או תתקרא לופרלפה? תתקרא כפולטה. כפרלפה או כפרלפה? כפרלפה פו. עם הפו פו. פו פו פו. אוי. זה לא עובד.
משה! טענת את זה? לא שמתי בתקר. תן על. זה מתן היד. זה בון. יפה. נו, איך היה בפארי? אני פה, אני פשוט ירדתי מהבית, בגלל זה אני לבושה ככה. אבל שמעתי שיש פה פסטיבל מדהים בקשר לפח הכתום. אני מת על צבע כתום, זה קטע. אז הפח הכתום מסתבר שזה לאריזות, לא ידעתי. כמה סבל! אבל כמה סבל! כמה סבל! מה קרה? מה? מה עכשיו? אני הרגע זרקתי את זה! זה ממש לא בסדר, זה מעליב אותי. אני הולכת עכשיו הביתה ואני קוראת... לא שמעת על מחזור? את לא יודעת שאפשר למחזר בקבוקים? אפשר למחזר הרבה דברים אם רק רוצים. היום הזה הוא יום מאוד מאוד מיוחד מבחינתי לראות פה את הילדים שמגיעים ומתחברים לכל הנושא של הסביבה והקיימות, דבר מדהים. אז עוד מה קרה, הפח התחיל לדבר ולהתלונן על זה שאני זורקת יותר מדי, ולא האמנתי שזה קורה לי, מדהים, מדהים. אז הוא התחיל לספר לי על מחזור וכל מיני, את יודעת שיש כל מיני צבעים לפחים? פח כתום, פח ירוק? שמתי לב, אבל לא ממש התייחסתי. בקיצור, מסתבר שזה מאוד חשוב, והוא התחיל לצעוק עליי. משתלטת על כל האריזות. קורא, יש לי כאן מלא אריזות שנכנסות לפח הכתום. לאנשים היה בלבול, כי עד היום לא היה להם איפה לשים את האריזות שהם הדברים האלה. הם היו שמים בתוך ה, מה שנקרא המחזורית של הבקבוקים. זה לא ממחזרים שם, שם זה רק בקבוקים. הפח הכתום נכנס להרבה הרבה ערים עכשיו. אז אנחנו, יש לנו הרבה הרבה עבודה, שכולם ידעו מה לשים בפנים. העיר רמת גן היא עיר מקיימת, ואנחנו בעצם עוסקים בחינוך סביבתי כבר מגיל 3, מהגיל הרך, לאורך כל השנים, חינוך במערכת החינוך בתי ספר, תיכונים, אנחנו נכנסים גם ללימודים הבלתי פורמליים, ואנחנו גם מגיעים לקהילה. כמו שהבנת, האירוע הזה הוא אירוע שיא. ושקיות כאלה של כל החטיפים האלה, זה גם לפח כתום, ושפריצרים, ושמפויים, ולא ידעתי, ממש נחמד. שנה שלמה הושקעה עבודה בהצגה הזו. זה לא שחקנים מקצועיים, אבל זה אנשים שחולמים. זה אנשים שחלמו לשחק בהצגה. אז הם לא הגיעו לבימה, הם לא הגיעו לקאמרי, אבל הם הבינו שתמיד אפשר לעשות ותמיד אפשר לנסות ולהגשים חלומות. שלום. כן, גברתי, במה אוכל לעזור לך? דוקטור, אני לא מרגישה פה, כואב לי הראש. אין דבר. זה הכל מהגיל, מהזקנה. איך זה להיות שחקן בגיל? אוי, זה נהדר, אי אפשר לתאר. זה דבר שחלמתי כל החיים שלי. כל החיים שלי. יופי שיש שיתוף פעולה בין המועדונים, יופי שמועדון אחד
להראות מה שיש לו למועדון השני. אנחנו בוחרים כל שנה נושא להצגה. כבר היו לנו כמה הצגות. הפעם החלטנו לעשות לפי שכונת חיים שהיה בטלוויזיה, שכונת נחלת גנים. חלום חיי היה להיות זמרת ושחקנית, אבל הוריי היו דתיים שמרנים ולא הרשו. ולעת זקנה אני ממלאת את כל החלומות שלי. הנכדים יודעים את כל התפקידים שלי בעל פה כי הם עושים איתי חזרה. הם ממש גאים בסבתא זבתא. נותנת להם, למשל, לספר לסיפורים על אירועים, על חוויות שהיו להם פרטיות. ואז אנחנו רוקמים פה, וככה כל הרעיונות האלה עולים אחר כך במונולוגים שאני יוצרת. ג'יבי בוסה תפחה, אני לא מרגיש טוב. איש בוסה הסה, איזה נשיקה אתה רוצה? אני כולי מריחה מבישול, רוחנם, לך נשון. שיגעת אותי, ג'ננתני. היום אני התעייפתי. תעשי לי קפה תפחה. שחור אני אעשה לו. עשה לי בוץ מהחיים. כל היום מסתובב סביבי בין הרגליים, לא עושה כלום ומעיר הערות. אולי תעשה משהו, אולי תעזור לי. חברים מהשכונה מגיעים. ואתה לא רק לא עוזר לי, אפילו לא התלבשת. כאילו אתה חוזר להיות ילד. המשפחה גאים בי, הם באו לראות את ההצגה. בשבילהם אני האוסקר, הם כתבו לי בברכה. פלח, תעזוב את אמא שלי בשקט. מצאת לך עם מי לדבר. עכשיו אתה עושה מעצמך מסכן, כי אמא שלי פה. אתי לא תדחלל. מה אם תקשבו לו היה אחד? לא עניינך ואת תתערביר. לא מתערבת יותר. אוף, מה עשיך יוג'אני? ההצגה הזו ממש רתקה אותי, אמת. היא הייתה נהדר. האנשים ממש כמו שחקנים אמיצים. באים עוד אנשים? באים! איזה כיף, איזה יופי! תראו איזה שיער, מאיפה בא זאתי? אלינו. הילדים ראו את ההצגה. והם אמרו, אמא, איזה... להבימה אתם צריכים ללכת. בגיל היותר צעיר התעסקנו עם ילדים, עם הגדולה, והם היום מבטאים את עצמם בצורה יוצאת מן הכלל, מאוד נהניתי מהם. זה לא דבר מובן מאליו, שבגיל 75-80 אתה פתאום יוצא החוצה ומבטא את עצמך ומדבר מול קהל. ממלח, כבולת של תלמיגות. רגליים למעלה, על כל עליי קטן. רק להוציא ממנו איזה תינוק שמלמן היחן. אני שהייתי ילדה גם שיחקתי. עכשיו אני זקנה, וזה מחזיר אותנו קצת אחורה. המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. Thank you.